כל הזמן רבותיי לדעת, מה שמציל את האדם בחיים שלו הכי הרבה, הכי הרבה מהכל, הכי הרבה מהכל, זו תפילה. כתוב בספרים, ספרי חסידות, דבר שאדם מקבל אותו בלי תפילה, ודבר שאדם מקבל אותו עם תפילה. בלי תפילה אין לו אחיזה במציאות הרבה זמן, בסוף הוא מתפתל, מתרסק. עם תפילה זה דבר שנשאר קבע, כי קיבלת אותו עם תפילה. תבינו, זה לא, הנה, אתה רואה גם לא התפללתי, קיבלתי. אם היית עורך, קיבלת, אתה יודע כמה חיזה של זה המציאות, היית מבין. רק אתה לא רואה בעיניים, אתה רואה את המציאות, הנה, קיבלתי, אבל אתה לא יודע איך אדם לא יתפלל ויתחתן. הנה, אני נשוי. ואיך נראים הניסיון שלך? וכמה זמן הם יחזיקו? התפללת? אשרי אותו אדם, רבותיי, שזוכה לדברים על ידי תפילה. אשרה ואשרה חלקו. תפילה, מעומק הלב. לא להתפלל, רבותיי, רק בשפתיים כמו קרפיון. זה לא. אמרי פי, יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי. חיבור בין הפה לבין הלב. הפה הוא קולמוס של הלב. הלשון הוא קולמוס הלב. קולמוס? עת. אם אני כותב עם עת עכשיו, איך אני כותב? חושב וכותב. נכון? תראו לעצמכם שאני לא אחשוב ויכתוב. מה את זה? קשקוש, נכון? אדם שמתפלל עם הלשון שלו ולא מחבר את זה עם, הלש... עם, עם, עם הלב, זה כאילו הוא מקשקש. הוא מקשקש. להתפלל! להתפלל זה משהו שצריך לצאת לך מהנשמה, מהלב, מהקישקה, מתוך הפנימיות שלך, להתפלל ולהתחנן, ולהרגיש שאתה נמצא עכשיו בבעיה כל כך גדולה שאף אחד בעולם לא יכול לעזור לך. לא להאמין באף אחד, בשום כוח בעולם, רק בקדוש ברוך הוא. כשיש תפילה כזאת, רבותיי, אין שום מחסום בעולם שיכול לעצור אותה. שום בעולם יוכל לחצור אותה. אתם יודעים כמה אנשים ניצלו שם בתוך התופת הזאת? בגלל שהם פנו לקדוש ברוך הוא בהרגשה שהם ידעו. אף אחד לא יכול לעזור לנו.